בוקר טוב לכם ושבוע טוב. אנחנו עם התוכנית ציוצי בוקר, כי מדי בוקר נתחיל את החדשות עם הדברים היותר ככה נחמדים, לא פורמליים, כל מה שקורה ברשתות החברתיות. אבל כמדי בוקר אנחנו נתחיל עם קריאת כותרות ראשיות של העיתונים, קצת סיפורים מאחורי הקלעים, קריקטורות לסיום. נתחיל עם הכותרות הראשיות. איך לא, אביגדור ליברמן אתמול שינה את כללי המשחק במערכת הבחירות הקרובה שתבוא אלינו באמצע ספטמבר. הכותרת, נתחיל עם הכותרת הראשית של מעריב. אכפה ממשלת אחדות, כך אומר יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן, שמנסה להקים ממשלה רחבה בלי חרדים. בניגוד אגב להצהרות של ליברמן בעבר, הוא כבר לא פוסל את גנץ כמי שירכיב את הממשלה הבאה, ורומז מי שיקבל יותר מנדטים הוא זה שיקבל את המנדט להרכיב את הממשלה. זאת אומרת, ליברמן כבר לא פוסל לראשונה את גנץ כמי שיכול להרכיב את הממשלה הבאה. ממשלת אחדות רחבה בלי חרדים, זה הקמפיין של ליברמן. עוד שתי כותרות, אחת זה מתקרבים לאימות, כל מה שקורה במפרץ עם יכוליות הנפט שעל פי החשד איראן אחראית לפגיעה בהן. וישיבת הממשלה היום, אגב, בוקר טוב לתושבי רמת הגולן שצופים בנו, היום ישיבה חגיגית של הממשלה ברמת טראמפ, כמו משיקים היום בעצם את היישוב החדש שראש הממשלה החליט להקים כמחווה לנשיא טראמפ. אבל במעריב כותבים לנו שבישיבה מיוחדת בגולן יוסר עלות וכולי וכולי, וחבר הכנסת מיכאל האוזר טוב מכחול לבן מנסה להשבית קצת את השמחה ואומר, זה כמו בסרט סלח שבתי, מקימים יישוב אבל אין תקציב, אין תכנון, אין אפילו החלטה על המיקום עצמו של היישוב. אנחנו נמשיך, בהמשך נדבר גם עם ראש המועצה האזורית גולן על היום חג חיים רוקח, ראש המועצה האזורית גולן, שיספר לנו באמת האם זה אווירת חג או שיש גם קצת חששות שמא מדובר פה באיזה מסע יח"צ של ראש הממשלה נתניהו. נבדוק את זה בהמשך. נמשיך עם הכותרת הראשית של ישראל היום. אקדח מעשן, הכותרת למעלה, כותרת הגג, אקדח מעשן נגד טהרן. תיעוד אמריקני מוכיח, איראן אחראית לפיגוע מחליות הנפט במפרץ הפרסי וניסתה להעלים ראיות למעורבותה. טראמפ מאשים מדינת טרור. והכותרת הראשית היא ליברמן, אבל ליברמן בכותרת דעה. היא לא כותרת אינפורמטיבית, היא כותרת דעה שאומרת ליברמן מודה שהוא פועל לפירוק שלטון הימין. כותב את זה מתי טוכפלד. אנחנו נמשיך עם... וגם פה כמובן, גם בישראל היום אנחנו רואים רמת הנשיא עם השלט המאותר באותיות זהב. מעניין מאוד למה אותיות זהב רמת טראמפ, או באנגלית טראמפ הייטס. זה השלט שיחנכו היום, יגזרו את הסרט, יציבו שלט על אותו יישוב חדש שהולכים להקים. טוב, אנחנו נמשיך עם הכותרת הראשית של העיתון ידיעות אחרונות. פה יש פרסום ראשון של תמר טרבלסי חדד על מאות פעוטונים בסכנת סגירה. זה מה שעולה מחוק הפיקוח על המעונות הפרטיים, שהיה איזה סוג של בשורה להורים, אך הוא מטיל על הפעוטונים והצהרונים שורה של דרישות שרבים מהם אינם יכולים לעמוד בהן. החשש, עשרות אלפי פעוטות יישארו בלי מעונות. זה הפרסום הראשון. והכותרת הראשית של ידיעות אחרונות, גם כן נכפה ממשלת ליכוד וכחול לבן, עם טור דעה של בן דרור ימיני, שקובע בעצם שמדובר פה בלא פחות מסוג של מהפכת ליברמן. עוד שתי כותרות, עיתון ידיעות אחרונות מתייחס היום בהרחבה למצעד הגאווה, 250,000 צועדים וחוגגים ברחובות תל אביב ביום שישי האחרון, בהחלט אירוע מרשים שהיה בתל אביב בסוף השבוע. ולידו, ליד הידיעה הזאת על מצעד הגאווה, גם עוד איזושהי כותרת, הגנטיקה של הפוליטיקה. לא תאמינו, אבל מסתבר שמחקרים מוכיחים שדפוסי ההצבעה שלנו הם לפעמים גנטיים, זאת אומרת, כבר באים מבטן ולידה. כשאנחנו עוברים בבטן, אנחנו כבר מעצבים את דעותינו הפוליטיות. על המחקר הזה אפשר לקרוא במוסף 24 שעות של ידיעות אחרונות. ונסיים עם הכותרת הראשית של עיתון הארץ. כותרת מדינית, הכותרת הראשית, הסנאט מצטרף ללחץ הממשל. מעורבות סין בנמל חיפה תסכן את ביטחון ארצות הברית. לא כותרת ששמענו עליה במיוחד
בימים האחרונים, אבל מסתבר שבעיתון הארץ החליטו לייחס לה חשיבות ושמו אותה ככותרת גג. אנחנו נראה עוד כותרת, הערכה בישראל ובמערב. איראן תקפה את המחליות כדי לרופף את הסנקציות. זה כנראה המשמעות של התקיפה הזאת של האיראנים, תקיפה שבוצעה במימי המפרץ הפרסי. וכמובן גם פה הכותרת, ליברמן נכפה ממשלה עם הליכוד וכחול לבן, בלי החרדים. אנחנו ממשיכים עם שתי כתבות שלטעמנו מעניינות שמצאנו היום בעיתונים. נתחיל עם הכותרת המוזרה הזאת, בעיתון הארץ, ג'קי חורי מביא אותה. ראש, שימו לב, ראש מועצה פלסטיני הודח מהפתח והושעה מעבודתו לאחר שיהודים השתתפו בחתונת בנו. עכשיו אני חייב להגיד לכם, קראתי את הידיעה הזאת, היא בהחלט נשמעת מאוד מוזרה. משרד החינוך בגדה הודיע על בחינת האירוע, שמות החוגגים באירוע יועברו לשירותי הביטחון, וכל זאת למה? כי ארבעה יהודים השתתפו באותה מסיבת חתונת בנו של ראש המועצה הפלסטיני. אגב, כשהסיפור הזה נחשף, כולם התנערו מהאורחים היהודים, ארבעה אורחים יהודים, ולפי הכתבה, או לפי הידיעה פה, אי אפשר בעצם באמת להבין אם היו אורחים מוזמנים של בעל השמחה, או שאורחים, לא יודע למה, שמשום מה הסתננו לתוך אותו אירוע. מה שכן, ראש המועצה טען כי הארבעה, אותם ארבעת חוגגים או אורחים יהודים, הובאו לאירוע כדי לפגוע במוניטין שלו ושל בנו. אז יכול להיות שהוא קצת חושש ממנגנוני הביטחון הפלסטינים שפתחו בחקירה ובודקים את האירוע, ועכשיו הוא מתכחש לאורחים הפלסטינים שהגיעו לחתונה, אבל בכל מקרה זה סיפור מהגדה על חיינו בין יהודים לערבים, בין פלסטינים לישראלים. נמשיך עם סיפור אחר, ככה סיפור חביב. בדרך לתואר עוצרים בדרמסלה, אותו מקום ביבשת ההודית המפורסמת. הטיול הגדול במזרח, שימו לב, אפשר לנצל את הטיול להודו ולצבור גם נקודות לתואר אקדמי. הטיול הגדול במזרח לא חייב להגיע אחרי התואר, ומספרים לנו על 150 צעירים ישראלים שהגיעו לדרמסלה בצפון הודו, ומשתתפים שם בקורס אקדמי של סמינר הקיבוצים. הנושא, מפגש בין התרבות היהודית לתרבות ההודית, ושימו לב, הבונוס, הנקודות יוקרו כשאותם סטודנטים, שאותם אנשים שהשתתפו בקורס, יירשמו בארץ לתואר ראשון באוניברסיטה. אז אפשר גם ליהנות בהודו וגם לצבור נקודות לתואר. אנחנו ממשיכים הקריקטורות שלנו הבוקר. נתחיל עם הקריקטורה של מעריב. שימו לב, זו אנדרטה לזכר הקרבות בתוך הנגמש, הכוונה כמובן הקרבות בימין, בין מפלגות הימין, בין אנשי הימין. אז עיתון מעריב מקדיש להם קריקטורה. תכף אגב נראה קריקטורה של ידיעות אחרונות מיד על הקרבות בתוך השמאל. הם מקדישו לה את הקריקטורה האחרת. אבל נמשיך לקריקטורה של ישראל היום. שימו לב, אביגדור ליברמן, בבושקה. שבעצם ככל שפותחים את הבובות שנמצאות בפנים, מגלים לא פחות ולא יותר, שימו לב, הפכו את ליברמן לאיש מרץ, כי כשפותחים את הבבושקה האחרונה והקטנה, מוצאים שם במקום ליברמן את תמר זנדברג, ראשת מרץ, לא הכי דומה לה בעולם, אבל בסדר, זה שכתוב עליה מרץ על החוצה, הבנו שזו תמר זנדברג. והנה הקריקטורה שמדברת על הקרבות בשמאל. אהוד ברק, הנופש התמידי, מגיע לקאנטרי סמול קלאב עם מלחמות השמאלנים, כיסאות עפים, אבי גבאי באוויר, מה לא קורה שם בתוך השמאל, וזה מתבטא בקריקטורה של גיא מורד שמספר על הקרבות בתוך השמאל. אולי אהוד ברק כהרגלו חושב שהוא זה שיגיע ויושיע את מחנה השמאל מייסוריו. הקריקטורה האחרונה של עיתון הארץ, גם כן, אהוד ברק, איך לא, שנכנס לחדר כושר, החלטתי לעבור מספינינג לריצה, אומר אהוד ברק, וזה כנראה בגלל כל הדיווחים על זה שראש הממשלה לשעבר, המועמד הנצחי, תמיד איפשהו חוזר למערכת הבחירות, אולי במערכת הבחירות הקרובה. אנחנו מתחילים. ציוצי בוקר, בוקר טוב, בנצי רובין. בוקר טוב, יובל, מה שלומך?
בסדר גמור. אז הרשת כמובן מלאה בציוצים ובתגובות להצהרה אתמול של ליברמן בנוגע לממשלת האחדות. נתחיל עם הציוץ של מיקי זוהר מהליכוד. הוא אומר, שבוע טוב ומבורך, כשאמרנו שליברמן חובר לשמאל בכך שהוא מנע את הקמת ממשלת הימין בראשות נתניהו, היו הרבה מאוד כתבים פוליטיים שהרימו גבה. עכשיו זה ברור, כל מי שיצביע ליברמן בבחירות הקרובות מסייע להקמת ממשלת שמאל. אני סומך על הציבור הימני והחכם שלנו שלא ייתן לזה לקרות, בעזרת השם ננצח. תגיד, אם אתה מדבר עם אנשי ימין, ואתה מדבר עם אנשי ימין, אני מכיר אותך קצת, הם קונים את זה שליברמן הפך להיות שמאלן, או שזה מוגזם מדי להדביק לליברמן שהוא שמאלן? זה לא שנייה שהוא שמאלן, אבל לפחות במחוזות שאני מסתובב בו, לפחות אף פעם לא סמכו עליו שהוא איש ימין, או איש ככה שמחויב למחנה הלאומי, יותר מחויב לאיפה שהכיסא שלו מוריד אותו. אבל שוב, זה בעיקר אנשים מאמינים שזה ספינים של עוד 3 חודשי בחירות, וצריך להתחיל ליצור מומנטום של יחסי ציבור. אוקיי. Okay. מצד השני, גם מצד שמאל, כמובן הגיבו לאותו אמירה, לא, ולא פחות אדישות, סתיו שפיר, המתמודדת החדשה לרשות העבודה, אומרת, מי שרוצה לכפות ממשלת אחדות יכל לעשות זאת לפני חודש, ולמי שאכפת לו להגן על הישראלים מפני כפייה דתית, יכל להצביע בעד חופש בנישואים, גירושין, להט"בים, תחבורה ציבורית וגיור בעשור האחרון בשלטון. מי שאומר את הדברים האלה רק בזמן הקמפיין, נשמע יותר כמו האקס שלו, ביבי. אוקיי. בדיוק ככה, אז כמו ששני הצדדים לא בדיוק מאמינים למר ליברמן, מיקי רוזנטל, שבר היה במחנה הציוני, מגיב קודם כל לציוץ של הליכוד שאומר, הליכוד אומר, יצא המרצע מהשק, וליברמן אומר בפירוש שהוא מוכן ללכת עם לפיד וגנץ ולכפות הקמת ממשלת שמאל, מי שרוצה ממשלת ימין חייב להצביע כליכוד בראשות נתניהו, ועל זה עונה מיקי זוהר, תרגיעו, ליברמן עדיין לא נתפס אומר אמת. מיקי רוזנטל. מיקי רוזנטל, סליחה. מיקי רוזנטל אומר עדיין לא נתפס אומר אמת. למרות שגם בטח מיקי זוהר היה חותם על המשפט הזה. בדיוק ככה. נמשיך לניצן הורוביץ, המועמד החדש לרשות העבודה מרץ ולשעבר עיתונאי, אומר ככה, תזכורת קטנה לאביר החילונים החדש לליברמן, היו עשרות הזדמנויות להעביר נישואים אזרחיים, תחבורה ציבורית בשבת, והמאני טיים היה תמיד שהוא נכנע למפלגות הדתיות, ומה עם זכויות להט"ב, או בכלל זכויות שוות לכל האזרחים, הצחקתם. זה לא דה ליברמן, זה די ליברמן. אוקיי. אז שוב, כמו שאמרתי, מימין ומשמאל לא בדיוק מאמינים וקונים את הציוץ או את האמירה הזאת של ליברמן. הוא שינה אבל את סדר היום הפוליטי, אתה יודע, מערכת בחירות הייתה די מנומנמת, קרבות הנגמש בימין, בסדר, אנחנו מכירים את הריטואל הזה, פתאום בא ליברמן משנה את כללי המשחק. אכן, אז זה משמעתי, זה כנראה הספין התורן שעוד כמה ימים יימצא אמירה חדשה. כן, אם כי צריך לקחת בחשבון, אם ליברמן באמת יקבל מספר מנדטים גדול, והוא יהיה שובר השוויון, הוא בהחלט יכול להיות זה שיכריע אם נתניהו יהיה ראש ממשלה או לא, זה בכל זאת משמעותי. נכון, אבל כנראה שלליכוד וכחול לבן באותה סיטואציה יהיה מספיק מנדטים להרכיב ממשלה לבד ולי ליברמן. גם לי ליברמן. אז אפשר לקבל את המנדט ובפועל לא להכניס אותם, ואז הוא יצא קרח מכאן ומכאן. הוא יהיה המתווך, אבל יישאר בחוץ. בדיוק. נמשיך לאירוע המרכזי שהיה בסוף שבוע גם ביום שישי מצד הגאווה בתל אביב. ציוץ מעניין שמעלה עטילה שומפלי אומר, שתי מדינות ושני עמים, המלחמה היא לא על ערכים ולא על ערבים, היא על ערכים ולא על ערבים, שלא יחרטטו אתכם על חלוקת ירושלים, ומעלה זקפית ג', הוא קורא מלא תמונה של מצד הגאווה מצד אחד, ושל מירון בלאג בעומר לפני כחודש, זאת אומרת מאות אלפי אנשים במירון מהציבור הדתי מסורתי, מאות אלפי ישראלים במצד הגאווה, ואולי זה באמת החלוקה האמיתית בין ישראלים ב-2019. אז מה, בגלל זה צריך להגיד שאנחנו שתי מדינות ושני עמים? כאילו אפשר להכיל אחד את השני? זה לא, לא, אני חושב שמשהו, אני אומר שהוויכוח, כמו שהוויכוח זה פה על ערכים. יש פה שתי מדינות שבמובן של הציבור הליברלי בישראל, הציבור השמרני בישראל, וזה הוויכוח האמיתי, וגם על זה אולי הבחירות אמורות להיות באמת, אם לא היה את הוויכוח ימין ושמאל שיחסית לא באמת קיים בחברה הישראלית היום, אולי זה הוויכוח האמיתי בחברה היום. אוקיי. נרחיק קצת לחול, שר החוץ החדש נושן שלנו, ישראל כץ, נמצא בחול, הוא מעלה ציוץ מחול, הוא אומר ביקור ראשון כשר החוץ בארצות הברית, הפגישה עם ג'ייסון גרינבלט, נציגו המיוחד של נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, שמארח אותי בביתו, דנו באיומי איראן, מצב בעזה, ועידת בחריין, ומהלכים שמובילים ארצות הברית באזור, בשיתוף פעולה עם המדינות, יחסי ארצות הברית וישראל חזקים מאי פעם, אז מי שככה אולי קצת מוקדם נמאס לו מהבחירות, כבר טס לחול ומוצא עצמו תמונות יפות בארצות הברית. כן, שר החוץ שלנו. אכן, לפי דעתי גם גלעד ארדן גם איתו שם, כי הוא גם על הציוץ שלו עם תמונה עם אותו שליח מיוחד. אוקיי. נמשיך ליאיר לפיד, מעלה תמונה מעניינת לאינסטגרם, לכבוד שבוע הספר, הוא אומר, לקנות ספר זה לא הוצאה, זו השקעה, לכו ותשקיעו בעצמכם בשבוע הספר. עכשיו, משהו מעניין פה, תשים לב את הכותר של הספר, אתה רואה מה כתוב שם? איזה ספר? מה השם הספר? לא, השותפות הגדולה.
בדיוק. אז אולי עכשיו לקראת הבחירות הוא מבין שכדאי לקרוא ספרים על שותפות, כי אולי השותפות בינו לבין בני גנץ לא הייתה מספיק חזקה, אז הוא מחזק את הקשרים בזאת ספרים שיסבירו לו איך לעשות זוגיות טובה יותר. כן. ומזוגיות אחת לזוגיות שנייה. יולי אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, חוגג יום נישואים, מעלה תמונה שלו ושל אשתו. חוגגים יום נישואים לחיי עוד שנים רבות של אושר ואהבה יחד, שבת שלום לכולכם, מעלה תמונה, נראה לי, מהרצליה, שם הוא גר. וככה נגמור את הציוצים באיזשהו משהו יותר אופטימי של יום נישואים. אופטימי, כי לפחות תדע שאתה יודע, על ציוצים כאלה, יש רק לייקים, וסוף סוף לא רבים על דברים שקשורים בזוגיות ואהבה, לו יהי, אתה יודע, שככה יהיה עם כולם. בדיוק ככה. טוב, אנחנו נחזור אליך, בנצי, ואנחנו ממשיכים. שלום, בוקר טוב, חיים רוקח. חיים רוקח איתנו? תכף ננסה. כן. חיים רוקח, ראש המועצה האזורית גולן, בוקר טוב. בוקר טוב גם לכם. חיים, יום חג ברמת הגולן, או שזה ככה יותר רוח וצלצולים? לא, ממש יום חג, מאוד משמח, מקימים יישוב לאחר למעלה מ-20 שנה שלא קם יישוב ברמת הגולן. תגיד, היום יש ישיבת ממשלה מיוחדת, היום ראש הממשלה, שרי הממשלה, עולים לרמת הגולן, מה אתם מצפים מהם? איזה בשורה הם אמורים להביא לכם היום? הבשורה הראשונה היא הכרזה על הקמת היישוב. יותר מזה, אנחנו מקווים גם שהממשלה תחליט להשקיע ברמת הגולן ולפתח אותה, על מנת שנוכל לעמוד ביעד שהמועצה הציבה לעצמה, להכפיל את אוכלוסיית רמת הגולן תוך עשור. תראה, חיים, אתה יודע, במשך שנים, אתם, המנהיגות של רמת הגולן, ראשי המועצות, ראשי הערים שם, בעצם מתלוננים שהממשלה לא תומכת ברמת הגולן. האוכלוסייה ברמת הגולן היא אוכלוסייה מאוד מאוד דלילה. אין תנועה של אזרחים שבאים לשבת וליישב את רמת הגולן. אז מה קרה פתאום? זה לא מדויק. אנחנו גדלים, כל שנה גדלים בין 6-10%. אבל זה לא מספיק, צריך לגדול יותר מהר. הבעיה העיקרית היא תעסוקה, תחבורה, בריאות, כמעט בכל תחומי החיים צריך להשקיע ברמת הגולן ולהביא אותה קדימה. אתה יודע, לפעמים אומרים לי, מה אתם רוצים? אתם פריפריה. אני נותן תשובה שאני לא פריפריה. פריפריה זה יכול להיות הפולה, והפריפריה של הפריפריה זה אזור הגליל. אני הפריפריה של הפריפריה של הפריפריה, עוד מעט יצטרכו דרכון בשביל להגיע לכאן. אז טראמפ דאג שלא נצטרך דרכון יותר, אבל צריך לדאוג שיהיה כאן את התעסוקה ויהיה כאן בריאות, שירותי בריאות, וכל מה שצריך, לא פחות מאשר באזור המרכז. אבל חיים, זה נכון להקים יישוב חדש במקום לקחת את התקציבים האדירים בהקמת יישוב כזה, ודווקא לתמוך ולחזק יישובים קיימים? זה נכון להקים יישוב חדש, וזה נכון לתמוך ביישובים הקיימים. צריך גם וגם. לא, אבל אתה יודע, אין גם וגם. מה זה גם וגם? אם היה לנו, לא היה לנו, אם היו תקציבים בלי הגבלה, אז אתה צודק, אבל אתה יודע, יש פה גם סדרי עדיפויות. זה לא נכון. תקשיב, היישובים הקיימים הולכים וגדלים, ובקצב שלהם, במטרה לשמור על הקהילתיות שיש בהם. אי אפשר לגדול בהם במכה אחת ולקלוט שם משפחות, כי היישוב משתנה מקצה לקצה. אנחנו קולטים בקצב של כ-10 משפחות לשנה בכל יישוב, וזה יפה. כן. מעבר לזה, יש לנו יישוב, נקרא נטור, קצב הגדילה שלו הוא הרבה יותר גדול. זמן ההמתנה לקליטה ליישוב זהו ארוך, והיישוב החדש, בעזרת השם, יהיה דומה. חיבור בין דתיים לחילוניים, עם אידיאולוגיה של ביחד, זה ממש מתאים לרמת הגולן, זה מתאים לתושבים של רמת הגולן, וזה מה שחסר, וזה היישוב שאנחנו הולכים להקים היום. חיים, אני רוצה לשאול אותך על חבר הכנסת צביקה האוזר מכחול לבן, שהוא באמת פעל כדי שארצות הברית תכיר ברמת הגולן כאזור עם ריבונות ישראלית. הוא אבל טוען שכל הטקס הזה זה משהו כמו, איך הוא אמר, סלח שבתי אחד גדול. כי כל הסיפור הזה של הקמת היישוב זה מסע יחסי ציבור של ראש הממשלה נתניהו. אין תקציבים, אין תכנון, אין אפילו מקום להקמת היישוב החדש. העיקר הכינו שלט, אתה יודע, רמת טראמפ. אני אוהב את צביקה, ולצביקה מגיע כל הכבוד, חד וחלק. היחד עם זה, לא מקבל. יש מקום, יש יישוב, יש תוכניות, יש תקציב, ואנחנו נעים קדימה. חייב להגיד ש...
התנועה קדימה, בעזרת רונן פרץ, מנכ״ל משרד ראש הממשלה כיום, היא פשוט מדהימה אפילו, הייתי אומר. אנחנו נעים קדימה במהירות, וזה דבר יפה מאוד. אבל תגיד, חיים, אני מבין שהממשלת מעבר הרי לא יכולה לאשר את הקמת היישוב החדש, אז בכל זאת זה טקס לצורכי יחסי ציבור, או כאילו מה? לא, לא. להקים יישוב חדש במדינת ישראל יש שלושה שלבים. שלב ראשון, ישיבת ממשלה שצריכה להחליט על הקמת יישוב, באופן כללי. לאחר מכן זה עובר לרשות לתכנון הארצית, ושם בודקים את המיקום המדויק, ואת התנאים, ואת כמות התושבים שתהיה שם, וכן הלאה, ואת הצרכים. ורק לאחר אישור הרשות לתכנון, עושים ישיבה מספר 2, ישיבת ממשלה מספר 2, שבה מכריזים סופית על הקמת היישוב. אנחנו בשלב הזה בישיבת ממשלה מספר 1, ולכן... בשביל מעבר יכולה לבצע את זה, וזה חשוב מאוד לבצע את זה. אני באמת חושב שאנחנו במהלך היסטורי כאן. חיים, מה אתה חושב על השם, רמת טראמפ? אגב, יש מישהו מהתושבים שפחות אהב את השם הזה? אני ממש, אני חושב שהרוב מסכימים לשם, חד וחלק אני אומר את זה, ובתוך עמי אני חי, אני מסתובב ושומע. כן, אפשר היה לקרוא לזה רמת הנשיא, אפשר לקרוא לזה אלף ואחד שמות. מה אנחנו מסתתרים? מגיע לנשיא ארצות הברית, טראמפ, כל הכבוד על מה שהוא עשה בקדנציה הזאת שלו, על העברת השגרירות, על הכרה ברמת הגולן וכל הדברים האלה, ועל ההסכם האיראני. פשוט מגיע לו כל הכבוד, ואני אהיה גאה אפילו לגור ביישוב שנקרא על שמו. איפה אתה גר כיום? אני גר במושב נוב. במושב נוב. תגיד, וכמה היום תושבים בכלל יש ברמת הגולן? בגולן יש היום כ-18,600... 18,600 תושבים, זה ברמת הגולן, בקצרין עוד כ-8,000, ועוד 22,000 בכפרים הדרוזים. חיים רוקח, שיהיה לכם בהצלחה, שיהיה לכם גם חג שמח היום ברמת הגולן עם ישיבת הממשלה. תודה רבה. תודה רבה, בוקר טוב. אמן. אנחנו ממשיכים. לא לציטוט, בנצי, אנחנו חוזרים אליך. חזרנו, נתחיל בסרטון אולי הכי מפורסם היום אחרון, של בעצם אביגדור ליברמן אתמול מחדשות 13, אצל אילה חסון, בהצהרה שכמובן הוא מכה גלים, בוא נצפה בזה. אנחנו נכפה ממשלה עם איחוד, עם הליכוד ועם כחול לבן, וזאת תהיה ממשלה, באמת ממשלת חירום, ממשלה לאומית ליברלית. אנחנו נעשה הכל על מנת לחסום את החרדים, לא לתת להם להיכנס לממשלה. אז כמו שאמרנו, הוא ידע טוב מאוד שהסרטון הזה הולך ככה להשתלט על סדר יום הציבורי, מה שאולי הוא שכח או לא זכר, שרק לפני חודשיים הוא אמר הצהרה הפוכה ברמת כוסית לחג הפסח במסיבה של האירוע של המפלגה שלו בישראל ביתנו, שם הוא אמר בדיוק הפוך, בוא נשמע מה הוא אמר אז באירוע שלו. סתם להקים ממשלת אחדות, זאת תהיה ממשלת שיתוק, ואנחנו לא רוצים ממשלת שיתוק. מדינת ישראל ידעה ממשלות אחדות או ממשלת חירום לאומית באמת בשעות הקשות של העם והמדינה, או ערב ששת הימים, או משבר כלכלי. טוב, אתה יודע, הוא שינה עכשיו את ההגדרה מממשלת אחדות לממשלת חירום לאומית ליברלית. כן. אתה יודע, הוא יכול להגיד, זה משהו אחר. בדיוק, עכשיו אנחנו אולי לקראת שעת חירום לאומית כלכלית, כי יש עכשיו גירעון, אבל תמיד יש תירוצים, אבל פשוט מאוד מעניין לראות איך תוך חודשיים, או אדם נותן הצהרות הפוכות לגמרי. מי שעוד עשה הצהרה מאוד מעניינת, זה חבר המפלגה שהוא אלי אבידר, בשבת תרבות אצל נחמה דואק בחולון, שגם הוא בעצם טוען שישראל ביתנו נכון היום היא מפלגת האופוזיציה האמיתית היחידה לנתניהו, לא הוא ולא כחול לבן ולא אף אחד אחר. בוא נשמע את דברים שהוא אמר אתמול. אין לנתניהו אופוזיציה בליכוד. חברים טובים שלי, אני הייתי בליכוד פעם, לא פותחים את הפה. אין לנתניהו אופוזיציה במפלגות הימין. כל הציונות הדתית לא פותחת את הפה. כחול לבן, אני לא יודע מה קרה להם. חבר'ה, הצביעו להם 35 מנדטים. מה, הם הביאו שק שינה ולישון? מה קורה פה? אין אופוזיציה בכנסת. קודם כל, צודק שאין אופוזיציה, כי אין קואליציה, אז גם אין אופוזיציה היום. אבל הוא בעצם זה, הוא ממש רואים שזה הקו של המפלגה הזאת, בעצם להיות האלטרנטיבה הליברלית של הליכוד, כדי לכפות איזשהו משהו שונה בממשלה הבאה. אם ראינו במערכת הבחירות האחרונה, בנצי, את המלחמות המכוערות והקשות בין
נתניהו לגנץ או בין הליכוד לכחול לבן, אני מניח שכל האש תהיה מוסטת עכשיו אל האויב הגדול ביותר של בנימין נתניהו במערכת הבחירות הזאת, אביגדור ליברמן, ישראל ביתנו. אני מניח שיהיו שם עוד הרבה הרבה דברים שיקרו ויספקו לך גם, אני מניח, גם הרבה סרטונים וציוצים. אגב, לא רק להם, יכול להיות שגם לכחול לבן זה יכול לעשות בעיה, כי יכול להיות שהם ימשיכו קולות של חילונים ימין למרכז לייט אליו, ואז יחלישו את כחול לבן. כן. אז שני הצדים לא יהיו שמחים איזושהי מפלגה באמצע שתחצוץ ביניהם. האמת היא שחשבתי שתהיה לנו מערכת בחירות מנומנמת, אתה יודע, הבחירות חוזרות, אף אחד לא באמת רצה בהן, יולי-אוגוסט אנשים לא מעניין אותם פוליטיקה, אבל נראה לי שהולכת להיות פה מערכת בחירות, איך אומרים בשכונה, על היוסטור, אבל בסדר. לפחות נותן לנו עבודה. כן. טוב, בנצי רובין, תודה רבה לך. יום טוב, שבוע להתראות. טוב. חברות וחברים, אנחנו סיימנו ציוצי בוקר, יישארו איתנו, אנחנו מיד מתחילים את בוקר טוב כנסת.